נמשיך עם השבוע הדרמטי במשפט נתניהו. עד התביעת דוד שרן, לשעבר ראש הסגל בלשכת ראש הממשלה, העיד היום בחקירתו הנגדית כי החוקרים ביקשו את ראשו של נתניהו. אמירה אחת מתוך שורה של אמירות המעלות סימני שלה לגבי התנהלותה של המשטרה והפרקליטות. בעניין הזה מצטרפת אלינו עורכת הדין כנרת בראשי. ערב טוב. ערב טוב. האם בשלב הזה גובר הסיכוי לטענה של הגנה מן הצדק? טענה מן ההגנה של טענה מן הצדק כבר הוגשה על ידי עורך דין ז'אק חן, סנגורם של בני הזוג אלוביץ', אבל בועז בן צור, סנגורו של מר בנימין נתניהו, יגיש את הבקשה הזאת בהמשך. ראינו היום עוד דיון מאוד מאוד מורכב, שבו למעשה עד התביעה, דוד שרן, מטיח בפני הפרקליטות ופונה לשופטים ואומר להם, אני רוצה שתראו מה קרה פה, פשוט הדיחו אותי לעדות שקר, וזה קרה גם בחקירה הראשית וזה קרה גם במשטרה, ולכן הוא פונה לשופטים ואומר להם את זה, ופונה עם אצבע מאשימה כלפי הפרקליטות, שרק היום בבוקר בחקירה הראשית ניסתה באמת לערער אותו, ולאחר מכן בחקירה הנגדית של כרמל בן צור, למעשה דוד שרן גילה שהפרקליטות והמשטרה הונו אותו לאורך כל החקירה בכל הנוגע למי שהביא בפני נתניהו, מר בנימין נתניהו, את הסכם מיזוג בזק יס, כן. ולמרות ששתלו במוחו כל הזמן שמדובר בדנה נויפלד, היועצת המשפטית של משרד התקשורת, מתברר בסופו של דבר שזה למעשה היה האיש המקצועי במשרד התקשורת, מימון שמילה. הזכרת את המשטרה ואני רוצה להתחבר אלייך כנרת על הנקודה הזאת. המפכ"ל לשעבר אלשיך, שהיה אמון על חקירת נתניהו והמליץ בזמנו גם להעמיד אותו לדין, ממליץ עכשיו על הסדר טיעון. מה קורה שהוא נסוג מעמדתו? זה לא רק שהוא נסוג מעמדתו, הוא גם משקר, הוא אומר שהוא אף פעם לא אמר שהוא מכיר כל אות בחקירה. כמובן שראינו ברשת את כל הסרטון שרץ דרך התוכנית של אילנה דיין בעובדה, וראינו אותו איך הוא אומר ומפציר, אני מכיר כל אות ואות בחקירה הזאת, ואתמול הוא מתקפל ואומר, לא, אני לא מכיר כל אות, זה שקר. והוא מציע להגיע לעסקת טיעון, למרות שהוא בעצמו זה שהוביל להגשת כתב אישום. פתאום אנחנו לא מדינה שיודעת לקבל כתב אישום נגד ראש ממשלה. אני רק רוצה להזכיר שהיה פה כתב אישום חמור מאוד נגד נשיא מדינת ישראל בגין עבירת אונס. לדעתך הדברים האלו מגיעים כי הוא חושש שאולי יתהפכו בשלב כזה או אחר היוצרות, והוא יוזמן לחקירה בעקבות ההתנהלות של החוקרים שפעלו תחתיו? מגי, היוצרות כבר התהפכו מזמן. אני חושבת שאנחנו נראה את זה. אני חושבת שאנחנו רק בפרומו עכשיו של מה שקורה בבית המשפט. אני לא חושבת שאף שוטר ירצה אחר כך להבין שלקחו אותו כבן ערובה והשתמשו בסמכויות שלו כדי באמת להדיח עדים, כן. לעדות שקר. אני לא חושבת שהפרקליטות ידעה ולו לרגע שבנימין נתניהו, מר בנימין נתניהו, ילך עם זה עד הסוף לכתב אישום, והם חשבו שהוא יתקפל באמצע ופשוט יפרוש מהחיים הפוליטיים, ואז אנחנו לא נצטרך לבירור הזה. הם גם לא חשבו שיהיה סיקור כזה נרחב למשפט שלא על ידי הנציגים שלהם שיושבים בתקשורת, כפי שראינו היום, נציגים באמת שקרנים לחלוטין, אין מילה אחרת, שבכלל לא נכחו בבית המשפט ומתארים סיטואציה שונה בתכלית ושקרית ממה שהיה בבית המשפט, ואנחנו מבינים שזה יוצא תחת ידה של הפרקליטות כדי באמת לא לאפשר לציבור לדעת את האמת, וזה דבר שהוא מאוד מאוד פסול בדמוקרטיה. חייבים לציין, התקשורת אמורה לעשות את תפקידה נאמנה, כן, ולהביא לא ולדווח לא לציבור ולא להנדס את התודעה. עורכת הדין כנרת בראשי, כן. תודה רבה לך על הדברים.